בינתיים נראה את טלי עותמן, אולי יבחר לבעוט. לא, הוא שוב מגביה את הכדור הזה, כדור קצר, שוב הכדורים האלה, ועכשיו הכדור מגיע! שער! 1-1 בסכנין, דקה 90, בדיוק, מכבי חיפה סופגת. מכבי חיפה ברגעים האלה בלי קשר על צד שמאל, ומהאגף הזה מגיע בישול, 4 אדומים בתוך החוות החמש, אף קשר של חיפה לא סוגר את טלי עותמן בהגבהה הראשונה, גם בהגבהה השנייה טוואטחה חייב לקבל גיבוי, היה לו עוד שחקן על הקו. זה שער של הקרבה גדולה. שני כדורי רוחב רצופים רגע, של סכנין. רגע, בוא נראה לחמן, האם היה כאן אופסייד, האם היה כאן נבדל? עכשיו יש נדמל, יש נבדל. כן. יש נבדל במהלך הזה. בויוביץ' היה בנבדל.